Mais maman, je ne sais pas. Oui, Julien. C'est pas bon ça. Au revoir. שלום בלה שלי, כבר פתרת את התעלומה? עוד לא. עוד אין לי במה לאחוז. אין לי בסיס. אף אחד לא מוכן לשתף פעולה. אתה ממש מצליח. טוב, נשואה. טוב, איזה טמבל. שלום. מה נשמע, אמילי? בסדר. עידו, תכיר, זה המדריך שלי לריקודי ים, ערד. מאוד עידו. כן, כן. מה אתה עושה בבית ספר? עידו? בסדר, באתי לקחת את הבת שלי. היי, מוטי. מילי? מה אתם מסתכלים ככה? אפשר לחשוב שלא ראיתם אותי בחיים שלכם. אז אתם מכירים? אז ככה כולם יודעים. ערד סיפר למילי שסיפרה לכולם. מה, זה היה אמור להיות סוד? כן. מצטער, אני חשבתי שאת גאה להיות... זה בסדר. טוב, בואו נפזר את השיחה המדהימה הזאתי, או מה שזה לא היה, נתראה מחר. איזה מטומטמים. בואי הביתה. נו, לאן הולכים? יש לי מקום מניפיק. מצוין. וואו, איזה יופי. יש לי משהו שאני רוצה להגיד לך. כן? בצרפתית. אוקיי. מתדור. מתדור? נר דלור. ז'תדור. ז'תדור. עידו, יש לי משהו להגיד לך. moi aussi je t'aime. עוד לא סיפרת לי איך עלית לארץ. שאני אחסוך לך עבודה.